טוב, אז חברים, אני רוצה להראות לכם איך אני משחק בפורטנייט. ודרך אגב, תסתכלו רגע את ההגדרות שלי. פה בקונטרולר, פה בווילקס קונטרולר, פה תראו ככה, הנה זה ההגדרות שלי. ככה, לא רגע, אני אראה ככה, ואת זה ככה, ואת זה כאן, וזה כזה, שזה כזה, שרגע זה צריך להיות ככה, וכל מיני דברים שזה ככה. עכשיו תראו את הגיים שלי, את ההגדרות של הגיים שלי. הנה ככה, הנה כל ההגדרות שלי, הנה, אוקיי. בואו אני אראה לכם איך אני בונה. שנייה רגע, ירין זה דוד שלי. הנה תראו איך אני בונה. בהגדרות האלה ממש עוזרות לי, אני רק אומר. זה לא אומר כאילו שאני משוויץ שאני יותר טוב ואני או אתם. אני לא יודע אם אתם משחקים בכלל פורטנייט, אבל זה לא משנה. הופה, אני לא בטוח עשיתי חסינות עצמית. אני כאילו סתם בקצרה מסביר לכם. אני גם הולך לעשות סרטון על איך להגדיר את ההגדרות שלכם, ככה שאם אתם משחקים בשלט כזה, תראו, זה שלט של דרגון מקורי, אם אתם מכירים. דקה, אני רק אדליק את האור. אני מדליק את האור שלי. אם אתם משחקים בשלט כזה, שרשום עליו פה דרגון, סימן שזה דרגון מקורי ולא של הקונסולה של סוני. אוקיי, אז אני עכשיו מסביר לכם איך אתם צריכים לבנות באדיטים שלכם. אני רגיל כאילו להחזיק את זה בשיטה הרגילה, אבל אם אתם רוצים תחזיקו בשיטה איך שאתם רוצים. אני מעדיף לכם להשתמש בשיטה שאתם משחקים ככה, והאצבעות שלכם האלה יהיו פה. רגע, נעשה פלאש שאתם תראו אותי. אני לא יכול, טוב, לא נורא. אני אראה לכם עוד מעט. עכשיו אני אראה לכם איך אני ממשיך לבנות. אני כאן עם דוד שלי, אני משחק איתו. תראו, ככה. אם אתם רוצים תסתכלו על ההגדרות בתחילת הסרטון שעשיתי. נו כבר, זה קצת פה עצבן. אתם פשוט צריכים להתרגל להגדרות. לא, נפלתי. טוב, שיט, לא נורא. הנה אתה, ירין. איפה אתה נמצא? אני אעשה בנות כאלה, כי אני רגיל עם כאלה לבנות מהר. תראו. רגע, ירין, אני מראה להם איך אני עושה אדיטים בכל דבר. נגיד קיר, תראו, עושה ככה. הנה. עכשיו, במדרגות, נעשה ככה. שלא תגידו שאני עושה אדיט פאנל, זה בלי אדיט פאנל. הנה.
הנה, זה בלי אדיט פאנל. הנה, עכשיו תסתכלו גם, זה לא רשום ערוץ האדיטים של עמנואל, כי מתי שהייתי עושה ערוץ האדיטים של עמנואל, הייתי מעלה רק אדיטים, אבל עדיין אני גם מעלה עכשיו אדיטים. רגע, אני רוצה, תראו, אני משתמש עם זה, ככה, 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 ככה. קיצור, הבנתם את כל הקשקושים. עכשיו בואו נראה לכם איך אני עושה עם כזה, ככה. הנה, וזהו, נראה לי שאני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון. אל תשכחו ללחוץ על הלייק והסאב והפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שעולה, ולא לשכח לכתוב בתגובות שעשיתם הכל, ויאללה ביי.